יש מלך בארמון, שרים, שרות, משרתים המון המון. קוד קידה, הצדה למלוכה, הופה, היי, מתחילה המסיבה. ברוכים הבאים לארמון המלוכה. שרים ושרות מכל המדינות, שבו שורות שורות. בשושן הבירה אנו מתאחדות, 127 מדינות. יד אל יד נושיט, כוסית אחת נרים, פה בשושן למלך נכנעים. שמעת מה קרה לבשתי? מה קרה לבשתי? יש לה קרן על הראש. המלך הוציא פקודה, ושתי לא רוצה, יש לה קרניים, עונש היא קיבלה. אני מאוד יפה, למלך מתאימה, לי שמלה פורחת ארוכה וגם ורודה. אני כה צעירה, למלך מתאימה, כן אני ורק אני בשרביט אגע. כן לך חצר המלוכה, ניגשת המלכה, מי זאת הנבחרת, זו השאלה. אני מאוד יפה, למלך מתאימה, לי שמלה פורחת ארוכה וגם ורודה. אני כה צעירה, למלך מתאימה, כן אני ורק אני בשרביט אגע. כן לך חצר המלוכה, ניגשת המלכה, מי זאת הנבחרת, זו השאלה. בפינה ניצבת אסתר המיוחדת, אין לה אבא אם, מי עליה ירחם. זהו דוד מרדכי, אותה לקח לבת, עליה הוא שומר, דואג ומרחם. ותיטב הנערה, ותישא חסד לפניו, כן זו אסתר מול שרביט הזהב. בשער המלך שניים ניצבים, לשלוח יד במלך, כן הם מבקשים. ומרדכי בשקט מאזין, את המלך רוצה להציל. בספר זיכרונות נכתבים המעשים, ואת בגדן בתרש על העץ תולים. בשושן הבירה יש מהפכה, כולם משתחווים לאמן הרשע. ומי לא קורא ולא משתחווה, מרדכי יהודי את השם יראה. השם, תעזור, המן הרשע רוצה להרוג אותנו. לארמון המלוכה הגיעה השמועה, אסתר הדסה מבקשת עלמה, את המן היא מזמינה אל המשתה אשר